שבת יש חידושים של אוכל בשולחן. עוד שולחן. זו העוגה של אימא. זו כל הבורקס. היא נעשתה. היא לא יפה, אבל היא אימא. כל הפסטות לא שם. בואי, אוכל את הזובי. את ההכלות האלה. גרמית, איפה? היא אור יסתה. איפה עוגה צולת, גרמית? גרמית, איפה עוגה צולת? ופנסי רוצה שיתנו לו אוכל. אבל אין. אתה אוכל אוכל של כלבים חמוד.